אנחנו נדבר היום, רגע, על קבלת החלטות של חולי וחולות טרשת נפוצה, כשבעצם הוובינר שלנו היום, כל התוכנית בנויה קצת כמו משפך. אני מתחילה באופן כללי לדבר על קבלת החלטות, שזה התחום שלי, ואני אדבר על כל מיני מחלות, כי על טרשת נפוצה אנחנו גם נדבר מחמש וחצי המון, ועד אז קצת פחות, וזה בסדר, אתם תראו שהרבה מאוד מהדברים והתהליכים משותפים לחולים ולחולות בהרבה מחלות ובהרבה גילאים. אז זה יהיה חלק שלי. אחריי, דוקטור קרן רגב תדבר ספציפית על טרשת נפוצה, כי זה התחום שבו היא מתמחה, ואז יהיה לנו פאנל עם חולה וחולה בטרשת נפוצה, כדי ממש להיכנס לאיך אנשים מקבלים את ההחלטות האלה וחווים את המחלה על בשרם. ובסוף, אתם, אם תרצו, קחו נייר ועת, יהיו טיפים, יהיו מתכונים קצת, לא של בישול, אלא של איך לקבל החלטות ואיך ממש לעזור. אז לא להיות מתוסכלים בבקשה אם זה מרגיש נורא תיאורטי בהתחלה, זה ילך ויהיה פחות תיאורטי עם הזמן. יפה. אז על מה נדבר היום? נדבר על איך מקבלים החלטות. יש כאן מוזניים, משקל, אנחנו מחליטים מה שוקל יותר, מה שוקל פחות, מה חשוב לי יותר או פחות. ואנחנו מחליטים. המשקל אצלנו, במידה רבה. אנחנו עברנו בשנים האחרונות, בעשורים האחרונים, וזה רק הולך ומתגבר, ממודל פטרנליסטי שבו הרופא מחליטים עבורנו, אומרים לנו מה טוב לנו ומה נכון לנו, ואנחנו פשוט מקשיבים ועושים, למודל שבו אנחנו יותר מקבלים החלטות. יש לזה הרבה יתרונות, יש לזה גם לא מעט חסרונות, אני בטוחה שאתם חווים את שני הצדדים של זה, ו... אני קצת אפרק את זה היום, זאת אומרת, אלה דברים שאתם חווים על בשרכם לא יום ולא יומיים, אבל הנה הזדמנות לחוות אותם בצורה שאומרת, רגע, יש כאן גם מודל פורמלי של קבלת החלטות, שקצת מסביר לי ונותן מילים לדברים שאני מרגיש, מרגישה וחווה. אז אני אדבר על מה מקשה עלינו. אני אומרת עלינו, כי באיזשהו מקום כולנו חולים במשהו, לכל אחד מאיתנו יש איזושהי התמודדות רפואית. אני מכירה אנשים טרשת נפוצה, גברים, נשים, גם צעירים, מה שלא ידעתי לפני שהכרתי את המחלה, אז עכשיו אני פוגשת את זה יותר. ומה שמקשה עלינו, מקשה על כל אחת ואחד מאיתנו, בבואנו לקבל החלטה רפואית. ואנחנו מקבלים החלטות רפואיות כל הזמן, אנחנו מחליטים, החל מהדברים הטריוויאליים והטיפשיים ביותר, אם לצחצח עם שיניים, לעשות פלוס, אם לקחת את הכדור שאנחנו צריכים למחלה כרונית או שאין לנו חשק היום, אם לקחת כדור לדיכאון או שאנחנו מרגישים כבר במצב רוח טוב, ואם יש לנו טרשת נפוצה, אז איזה טיפול לקחת? למשל, זאת רק אחת ההחלטות. והחלטות זה לא דבר קל, אז אני אדבר על הדברים שמקשים עלינו. מזווית הראייה שלי. אני פסיכולוגית, אני חוקרת פסיכולוגית, וכך אני בוחנת את העולם ורואה אותו. אז כשקשה לנו מה אנחנו עושים במקום זה, אנחנו מוצאים דרך, היא לא תמיד הכי טובה, אבל היא דרך, וכאמור ניתן היום גם כמה פתרונות. אז מאיפה נחתתי עליכם? אני חוקרת, זה כבר אמרתי, עשיתי את הפוסט שלי בפרינסטון, אצל דניאל קנמן, חתן פרס נובל, אני פרופסור בקריה האקדמית אונו, וחוקרת בעיקר קבלת החלטות רפואיות, ממש מכל סוג ומהרבה גוונים, כי אני חושבת שיש לנושא הזה של איך לקבל החלטה רפואית, יש לו הרבה גוונים, זה לא רק מתייחס לכל אחד מהדברים שנדבר עליהם היום, ושהם קשים לנו, שאת כולם בחרתי ובדקתי, אלא גם מתייחס לנושאים כמו הקשר שלנו עם הרופא או הרופאה, וגם על זה הסתכלתי, כי אני חושבת שזה קריטי, ואין לי שום ספק שזאת גם התחושה שלכם. מה עוד? לימדתי בוורטון, אני visiting researcher בקיימברידג', וזה הצד האקדמי מחוסה. אני גם עובדת הרבה עם התעשייה, אני חושבת שזה נורא נורא חשוב, כי כשאתה עובד עם התעשייה, אתה יכול הרבה יותר להשפיע על האופן שמתייחסים למטופלים, על האופן שרופאים ורופאות מקבלים מידע, ואתה גם רואה ממש מקרוב איזה דברים עובדים, איזה דברים עובדים פחות, לא במובן הרפואי, אלא במובן של שינוי התנהגות. אז אלה משרדי פרסום וכולי, זה באמת פחות חשוב, רק כדי להגיד, אני מסתכלת על זה מכמה מקומות, וגם מנסה לעזור לחברות
שעושות בריאות דיגיטלית, לעשות את זה קצת יותר טוב, להביא לזה את המקום שלי כפסיכולוגית, למי שמסתכלת על איך אנשים מחליטים ומבינים ומה הם מרגישים, ואיך לעזור להם. בכל דבר, היום אנחנו מדברים על תרשת מפוצה, יכול לדבר גם על פיטביט, על שעון כושר. גם שם יש הרבה היבטים של קבלת החלטות, וגם שם צריך לעזור למי שנותן לכם את המידע, לעשות את זה בצורה מיטבית. לשתף אתכם בשמחה מאוד גדולה, הספר שלי על קבלת החלטות רפואיות יוצא בסוף ספטמבר בארצות הברית. זה פרי עבודה של אולי 18 שנה של מחקר והרבה הרבה חשיבה, ואתם מקבלים היום גם תאימונת לגבי איך אנחנו יכולים לקבל החלטות טובות יותר לגבי הבריאות שלנו. כן, אז דיברתי המון על עצמי, וזה השקף האחרון, והבאתי אותו כי הוא לא כל כך קשור אליי, אלא כי הוא קשור לנושא שלנו היום. אז ככה נראה מסך בגוגל סקולר, שזה איפה שחוקרים שומרים את כל המחקרים והמאמרים שלהם, וחלקכם בוודאי נכנסים. הדגשתי כאן מאמר שיש לו כותרת קצת משונה, Deliberation Before Determination, מה שזה אומר, זה אומר, בואו נסתכל על התהליך שבו מקבלים החלטות. כי התהליך הזה צריך להיות טוב. אם אני רוצה לעזור למטופלים, מטופלות, ובראש ובראשונה לרופאים ורופאות להבנות תהליכים טובים של קבלת החלטות, אני צריכה לדעת מה זה התהליך הטוב הזה. התוצאה של התהליך, בסופו של דבר, תמיד אנחנו רוצים שהתוצאה תהיה בריאות יותר טובה, בסביעות רצון יותר גבוהה. אבל קצת קשה להבטיח את זה. מה שכן אפשר להבטיח וממש להשתדל ולהבנות, זה את התהליך. אז בואו נראה, איך אמור להיראות תהליך כזה שהוא טוב של קבלת החלטות? אז לתהליך הטוב הזה יש כמה פנים, והפנים האלה חלקן מאוד מאוד סובייקטיביות. החלק הראשון זה ה-deliberation, חשיבה, ההבנה שלי, ההתבשלות שלי עם התהליך. זה מתחיל עם חיפוש מידע, וזה נשמע ממש הגיוני, ומה שאנחנו בדקנו זה האם אני מרגישה כחולה שהמידע מספיק לי. תשימו לב שזה מאוד מאוד סובייקטיבי. מותר לי להגיד לא בא לי לדעת כלום. מותר לי להגיד אני רוצה לדעת הכל. שניהם לגיטימיים וכל מה שבאמצע לגיטימי. והתפקיד של החולה, של הרופא, הרופאה שלי, זה לנסות להבין איפה אני נמצאת, ולעזור לי לקבל את המידע בכמות שנכונה לי עכשיו. כי אין נכון אחד שהוא אובייקטיבי לכולם, הדבר היחיד שאני כן יכולה להגיד שהוא נכון, זה שצריך להתאים לך. צריך להתאים לך, צריך להתאים לך היום, ולגמרי לגיטימי שבעוד שבוע, חודש, שנה, שנתיים, את תגידי, אז לא רציתי לדעת, עכשיו אני רוצה לדעת, או להפך. אז רציתי לדעת הכל, ועכשיו בא לי לדעת פחות, והכל לגמרי לגיטימי. אז בואו נראה את סוגי השאלות ששאלנו. אני יודעת, אני מכירה את האופציות שעומדות בפניי. אני יודעת מספיק על כל אופציה כדי לעזור לי להחליט. עוד פעם, מספיק בשבילי, אולי לא מספיק למישהו אחר. אני מכירה את היתרונות והחסרונות של כל אופציה. אוקיי, זה עוזר לי לבחור. אני יודעת איך אני מרגישה על כל אופציה, כי כמו שנראה, וכמו שכולנו יודעים, מאז שהיינו ממש תינוקות, אנחנו אנשים שגם חושבים וגם מרגישים. וכל דבר שאנחנו בוחרים בו צריך להרגיש לנו נכון, ואמרתי, ועל זה אני פחות אדבר היום, על הבחירה שלנו ברופא, אבל ללא כל ספק, גם שם אני רוצה להרגיש מול הרופא, הרופאה שמטפלים בי, שאני סומכת, שאני בוטחת בהם, שהם שם בשבילי, והרגש הזה גם הוא מאוד מאוד חשוב. מה עוד אני שואלת את עצמי כשאני רוצה להחליט? אני יכולה לדמיין איך זה יהיה לחיות עם כל אלטרנטיבה. אוקיי, יש לי איזושהי תמונה בראש, ועם זה אני מתמודדת. ואז אני מבנה לעצמי את העדפות שלי, שיכולות להיות לגמרי אחרות מהעדפות של מישהו אחר שמקבל את אותו מידע. אני יכולה לשפוט איזאת אופציה טובה לי. אני יכולה גם לשפוט איזו אופציה היא ממש הכי גרועה מבחינתי. אני לא רוצה אותה, היא מפחידה אותי, היא לא טובה לי, היא לא נעימה לי. גם אם מישהו אחר מאוד מתלהב ממנה. אני מרגישה שחשבתי מספיק על האופציות. כאמור, המספיק שלי אולי ממש ממש שונה מהמספיק של מישהו או מישהי אחרת,
ולמרות שזה עשוי להיות קשה, אני יכולה להחליט, אני יכולה לקבל החלטה. אוקיי, אז ככה נראה תהליך קבלת החלטה שהוא טוב, והתוכן שלו יכול להיות אחר, לכל אחד. אז כמו שראיתם, כיסינו כאן הרבה פנים של דברים, כיסינו כאן כמעט את כל הדברים שגורמים לנו לפעול. מה מפעיל אותנו? ידע מפעיל אותנו. נכון? אנחנו אנשים חכמים, אנחנו אנשים חושבים, רגש מפעיל אותנו, כי בלי להעליב, אנחנו קודם כל חיות, זה בסדר, אחרת לא היינו שורדים, ואנחנו מופעלים מאוד חזק אמוציונלית, וגם התנהגות מפעילה אותנו, וזה כל מישהו ומישהי שאי פעם נכנסו לחנות, והמוכרת אמרה, ביי ביי, תנסי את זה, רק תמדדי, את לא חייבת לקנות, נפלת ברגע שעשית את זה, כי זאת התנהגות. עשינו משהו, וזה משפיע עלינו. אז ידע, רגש והתנהגות. ואנחנו נתחיל היום מלדבר על ידע. אז כשחברת דלויט ניסתה לראות מה יהיו הטרנדים, איך ייראה עולם הבריאות ב-2020, היא שמה במקום הראשון את העניין של צרכני בריאות. תשימו לב, זה כבר לא חולים, health consumers, כמו שאנחנו קונים אוטו, ונדבר היום על לקנות אוטו, כן, כן, אז כמו שאנחנו חולים וחולות, אנחנו כבר צרכני בריאות, אנחנו צורכים, בוחרים, קונים, כאשר אנחנו מודעים ותובענים, אנחנו שותפים בבריאות שלנו. אוקיי, זה נחמד, צריך לזכור שדלויט זאת חברת ייעוץ, אתם רוצים שזה ייראה יפה, והתפקיד שלי כחוקרת וכפסיכולוגית זה לראות האם זה באמת קורה. ואכן יש הרבה יתרונות כשלחולים יש ידע. יותר קל להם להחליט ולבחור, זה הגיוני, כי אני מבינה בין מה למה אני בוחרת. יותר מתמידים בטיפול, כי אני יודעת למה בחרתי. פחות נוטים לתבוע את הרופא והרופא, תודה לאל, זאת דאגה שבארצות הברית היא גדולה ובארץ היא קטנה. והתוצאות הבריאותיות טובות יותר, וזה כמובן חשוב לכולנו. אמרתי שאני אביא דוגמאות מכל מיני מחלות, אז הנה דוגמה מסיסטיק פיברוזיס, מחלה שתוקפת ילדים, כשהם קטנים כמובן, גם כשהם גם אנשים יותר מבוגרים, אבל עם ילדים זה קשה, כי הילדים של סיסטיק פיברוזיס צריכים לאכול, הם קטנטנים, ורואים שכשנותנים להם טיפול תזונתי, שמשולב בטיפול התנהגותי, שמסביר להם למה אני אוכל ומה זה עושה לי טוב וכו' וכו', הם אוכלים 276 קלוריות יותר ליום, הם לא ילדים שמחפשים לעשות דיאטה, אז מבחינתם זה מצוין, ואני נורא אוהבת את המחקר הזה, כי הוא מדבר על ילדים מגיל 4 עד 12, זאת אומרת גם קטנטנים, שאולי צריכים מעט ידע ופשוט, זה עוזר. ככל שיודעים יותר, מתמידים יותר. אמרתי כבר שאנחנו חיות, נכון? אז יאללה, בואו נמשיך. נמשיך על הקו הזה. אז אנחנו לא נולדנו עם חליפות ופן, אלא התפתחנו בנסיבות קצת אחרות, התפתחנו בנסיבות אבולוציוניות, התפתחנו בנסיבות שהיינו צריכים להחליט בהן ככה, מהר. להישמר, להחליט ולפעול. אז החבר הזה כאן, שלא גר בבית, אלא גר כנראה במערה, היה צריך לפעול לפי מה שקוראים לו סיסטם 1, חשיבה מהירה, חשיבה שמבוססת על סימנים, חשיבה שמבוססת על רמזים, מה קורה, מה מפחיד אותי, מה מפעיל אותי, בום, אני פועל, האם זה מדויק, אני לא יודע, אבל אם זה היה אריה שבא לטרוף אותי, אז עכשיו ניצלתי. לעומתו, מה שאנחנו יותר מרגישים אותו בבית, סיסטם 2, חשיבה איטית יותר, מבוססת נתונים, לוקחת בחשבון הרבה מידע, לא פועלת מהר, לא פזיזה, והרבה הרבה פחות רגשית. ואנחנו סוחבים על הראש, על הצוואר שלנו את המכונה הזאת, שיש לה את שני החלקים, את סיסטם 1, סיסטם 2, ויותר נוטים לסיסטם 1. זה מאוד עוזר, תקבל החלטות מהר, וכאמור זה לא כזה מדויק. ובהינתן המכשור הזה, בהינתן החיים שבהם אנחנו חיים, יש כל מיני דברים שמקשים עלינו, להבין ולדעת מונחים רפואיים. האחד זה health literacy, האוריינות הרפואית שלנו. איך אני מבינה מונחים ומושגים? אמרתי שאני עובדת הרבה עם תעשיית הבריאות. ופתאום מפילים עליי כל מיני דברים שאני לא מבינה. ואז אני תמיד בדילמה. ואני אומרת לעצמי, לשאול או לא לשאול? אם אני שואלת, אני חושפת שאני בורה. אם אני לא שואלת, אני נשארת בורה. אז אני שואלת, וזה לא כל כך נעים לי תמיד להגיד, רגע, אני בעצם לא יודעת,
ואז אני חושבת, ואם הייתי חולה, הרי היה חיוני ביותר שאני אדע. אז אחד הדברים שמקשים עלינו לדעת ולהבין, זה מונחים רפואיים, כמו המונחים שמופיעים כאן, שאולי את חלקם אתם מכירים, ואני צריכה לשאול. וגם אתם צריכים לשאול. וזה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, כי אם מסתכלים באמריקה, יש 90 מיליון אנשים עם אוריינות רפואית נמוכה, ואתם יודעים מה? זכותם. וזכותם להבין מה אומרים להם, גם אם צריך להגיד להם את זה ברמה של ילד בן 4, וגם אם צריכים לשאול פעם ופעמיים. כי מאוד חשוב שהם ידעו איך לטפל בעצמם. עוד דבר שממש מקשה עלינו זה הסתברויות, וככה התחלתי את הקריירה שלי במחקר רפואי. אנשים ממש לא מבינים הסתברויות, זה די מדהים. אחד מתוך 92, כמה זה? מישהי רוצה לנחש? מישהו רוצה לנחש? זה קצת יותר מאחוז, זה הכל. אבל דוקטורנטית שלי, שיועצת גנטית, הגיעה לאישה שאמרו לה הסיכוי שלך ללדת תינוק עם דאון הוא 1 ל-92, והאישה אמרה, לא, זה 8%, כי 100 פחות 92 זה 8. אז זו טעות, נכון? אבל אנחנו מזמן עשינו את הבגרות במתמטיקה, וכשאנחנו יושבים אצל הרופא, אצל הרופאה, אנחנו לא בדיוק במיטב כוחנו לחשב סינוסים ואלגוריתמיקה, ואנחנו עשויים להתבלבל. אז כדאי שנשאל ונברר, ומעבר לזה, עוד יותר כדאי שנשאל ונברר, כי לפעמים לא כל המידע מופיע ממש לרופא או לרופאה שלנו מול העיניים. יש כאן עבודה נורא נורא יפה שעשו חוקרים בקיימברידג' כדי לנסות להבין לגבי נשים שעברו ניתוח של כריתת שד, כמה כל טיפול עוזר להם, ואנחנו רואים כאן שבמקרה הזה, יש 80 נשים שישרדו, בלי טיפול נוסף, ועוד 4 נשים שטיפול הורמונלי יעזור להם. ועכשיו כל אחת צריכה להחליט, האם אני רוצה את הטיפול הזה? מה התועלות שבו? מה הסיכויים שבו? אני בעצם מבינה שמתוך 100 אנשים כמוני שיקבלו אותו, רק ל-4 מהן תהיה תועלת. ועכשיו אני יכולה להחליט שאני מאוד רוצה, שאני קצת רוצה, שאני בכלל לא רוצה. ההחלטה שלי כמובן זכותי, אבל כדאי שאני אחליט אותה על סמך מידע מדויק. מה עוד מקשה עלינו? ממש קשה לנו לבחור, שזה נורא מצחיק, כי אם אנחנו הולכים לסופר ואנחנו רואים רק ריבת תות וריבת מישמיש, זה מאוד מצער אותנו, כי מה זה המבחר הזה, זה לא שווה, נלך לסופר אחר. אבל אם אנחנו נלך לסופר ויש שם קיר מלא ריבות, אנחנו נורא נתלהב, ויכול להיות שנצא בלי כלום, ויכול להיות שנצא עם הריבת תות, כי זה מאוד מבלבל אותנו. קשה לנו להשוות בין כל הדברים ובין כל ההיבטים, ונורא מסובך לנו לבחור. בארצות הברית הנהדרת, אני אומרת את זה באמת בשיא הציניות, אנשים צריכים לבחור תוכניות ביטוח רפואי, זה לא כמו בארץ שיש לך 4 קופות חולים, יש המון תוכניות, למדיקר, לביטוח לאנשים שהם בגיל 65 ומעלה, יכולות להיות להם 27 תוכניות לבחור מתוכן שמשתנות כל שנה. זה היה נשמע לנו ממש לא הגיוני, אז עשינו ניסוי ונתנו לאנשים לבחור בין 3 תוכניות, הם ראו רק 3, בין 10 תוכניות או בין 20 תוכניות, ונורא נורא פישטנו את התוכניות, כי באמת שזה מוגזם לגמרי לבחור כל כך הרבה. אז שאלנו שאלות מאוד פשוטות, כמו ביל רוצה להפחית את העלות השנתית של התרופות, איזה תוכנית כדאי שהוא יבחר? זה ממש מופיע בטבלה, זה די פשוט בעצם, אבל כשאת צריכה להסתכל 20 טורים בטבלה, יכול להיות שתהיה לך סחרחורת. בואו נראה. מה ראינו? ראינו שאנשים יותר צעירים הצליחו לבחור טוב יותר, את התשובה הנכונה. ראינו שככל שהיו פחות אופציות, זה פחות אולי נראה מפתה, אבל אנשים הרבה יותר מגיעים לתשובה הנכונה. וראינו עוד משהו, כשדיברנו עם נבדקים שלנו, עם אלה שהיו בני 65 ומעלה, לעומת אלה שהיו עד גיל 64, שאלנו את כולם עד כמה אתה בטוח בתשובה שלך, והנבדקים המבוגרים ממש נטו פי 2 להגיד, אני מאוד בטוח בתשובה שלי, והם גם יותר נטו לטעות. רגע, זה לא כל כך טוב. הם גם לא נותנים תשובה נכונה, והם גם בטוחים בתשובה. פחות סיכוי שהם ינסו לתקן אותה, לברר עוד מידע. אז הבחירה זה נורא נורא כיף ונורא נחמד ונורא מעצים כשקונים
דברים צרכניים, אבל כשקונים דברים שמשפיעים על האם אני אקבל כיסוי רפואי, פחות כיף ופחות נחמד, אז הבחירה הזאת יכולה בהחלט להיות קשה. הבטחתי כל מיני מחלות, אז הנה אני לוקחת אותנו לטיול בפרפור פרוזדורים, שזאת מחלה שמשפיעה על הרבה מאוד אנשים בגילים מבוגרים, ויכולה להוביל לשבץ כשהיא לא מטופלת. עם המחלה הזאת שאלנו את עצמנו, איך אנשים בוחרים תרופה? כי יש אלטרנטיבות שאולי אנשים מבוגרים מסביבתכם מקבלים, ויש את נוגדי הקרישה החדשים. סוג אחר, התנהלות אחרת, תדירות אחרת, גם בתוך החדשים יש כל מיני מותגים וכל מיני תדירויות וכל מיני מנגנוני פעולה. איך החולים מחליטים? איך הם מקבלים החלטה? עשינו את המחקר הזה באמריקה, שבאמריקה הרבה הרבה יותר חזק מאשר בארץ, זאת אומרת, מה זה יותר חזק? בארץ אין את זה. פרסום ישיר לחולים, ואת יכולה לבוא לרופא ולהגיד, תרשמי לי א' או ב' או ג'. אבל איך בוחרים? זה מה ששאלנו. חשבנו שאנשים אולי לא כל כך יודעים הרבה, אמרנו בואו נבדוק את זה. ואיך הם מחליטים? דיברתי בהתחלה על המשקל הזה, על הפטרנליזם, פעם הרופא, הרופא, אומרים, קחי את א' או ב' או ג', היום, או שאני מחליטה, או שאני מתייעצת איתם, אבל איך? איך אני עושה את זה? אז דיברנו עם 360 חולים, אנשים שבאמת מקבלים תרופות לפרפור פרוזדורים, ושאלנו אותם, מה את יודעת על התרופה שלך? ממש איזה דברים את יודעת? בצורה מאוד מאוד כללית. ראינו שבממוצע הם ידעו, כמעט 1.5 דברים. מה זה דברים? בעיקר הם ידעו דברים מאוד כלליים על נוגדי קרישה, דברים שלא עזרו בעצם להבחין ביניהם. הם ידעו זה נוגד קרישה, הם ידעו זה מפחית לי את הסיכון לשבץ, מצוין, דברים נורא נורא חשובים. הם ידעו אני מקבלת את זה בגלל שיש לי פרפור פרוזדורים, והם קצת ידעו, 8% מהם ידעו זה יותר טוב ויותר בטוח מתרופה אחרת. זאת אומרת, בעיקר הם ידעו את הדברים הכלליים. אז רגע, אם אני יודעת את הדברים הכלליים על א', ב' וג', והם זהים לא', ב' וג', אז איך אני בוחרת? אז קודם כל ראינו שככל שהם יודעים יותר, הם יותר מתמידים בלקיחת תרופות, וזה ממש מתחבר למה שאמרתי, חולים שיודעים יותר, מתמידים יותר, יש להם תוצאות בריאותיות טובות יותר. ואז שאלנו, אז איך בחרת? איך הבדלת בין א', ב' וג'? התשובה הייתה, 61% אמרו, הניסיון של הרופא או הרופאה שלי עם התרופה. זאת אומרת, המודל הפטרנליסטי כאילו עבר מן העולם, אבל בכל זאת, אני כחולה רוצה לדעת, אני הולכת לרופאה שלי, אני שואלת אותה, תגידי, א', ב' או ג', מה את ממליצה, מה את חושבת? הבטיחות. 38% אמרו, הבטיחות ממש חשובה לי, אני מניחה שגם על זה הם למדו מהרופא הרופא, תדירות, זה 26% מהם אמרו, וזה דבר שממש קל לנו כמטופלים לדעת, אני לוקחת את זה פעם ביום, פעמיים ביום, פעם בשבוע, אני מבינה את זה, גם אם אין לי דוקטורט ברפואה, ועוד פעם דיברנו על ילד בן 4, גם ילד בן 4 יודע שלקחת משהו פעם בשבוע זה שונה, מלקחת אותו פעמיים ביום. אז בעיקר מחליטים על פי דברים שהרופאים אומרים לנו, וגם על פי דברים שקל לנו להבין, גם לגבי תופעות לוואי, גם זה דבר שהיה משמעותי. אז מצד אחד נותנים לחולים הרבה מאוד בחירה, מצד שני החולים לפעמים הולכים בחזרה לרופאים ואומרים, אבל תעזור לי, תעזרי לי, כי זה קשה, אז בואו נו לי קצת יד כאן, והסתמך על הידע שלכם. אז מה למדנו לגבי בחירה מושכלת? למדנו שהיא קשה, נכון? כי יש לנו הרבה אלטרנטיבות וצריך המון ידע כדי לבצע אותה, וזה בכלל לא פשוט. אז זה קשה בגלל האוריינות המילולית והרפואית, כל המונחים, כל השפה החדשה הזאת, השפה זרה שאנחנו צריכים ללמוד, ואז היא נהפכת להרבה פחות זרה, אבל אנחנו צריכים ללמוד אותה. היא קשה בגלל ההסתברויות, כי אנחנו צריכים להבין, רגע, מה הסיכוי שלי שזה יעבוד? מה הסיכוי לתופעות לוואי? אנחנו נורא פוחדים, הקורונה גם לימדה אותנו את זה, והקורונה גם סיבכה כמובן את קבלת ההחלטות של כולם, גם של חולה וחולות הרשת נפוצה. אז מה הסיכוי שיהיה לי א' או ב' או ג', מה ההסתברות לזה, ולא רק להגיד, אבל יכול לקרות, יכול להיות שמשהו יקרה. וגם בגלל עומס הבחירה, שזה פרדוקס, כי מצד אחד נורא נחמד לנו לבחור,
ולהרגיש שאנחנו מחליטים, ומצד שני זה מסובך לנו. אז מה עושים? אז יש לנו כאן את המכשיר הנחמד הזה שקוראים לו הראש שלנו, והוא יודע לעבוד בסיסטם 1, ויודע לעבוד בסיסטם 2, וזה לפעמים קצת מסובך. אמרתי לכם שנדבר היום על לקנות אוטו, אז הנה, נגיד שאנחנו צריכים ממש דחוף לנו היום לקנות מכונית ובא לנו על מרצדס. ונותנים לנו כאן את כל המידע על המרצדס. רק בלהסתכל על זה, אנחנו קצת מקבלים כאב ראש, מרווח גחון של 241 מילימטר. מה זה מרווח גחון? לכל הרוחות, נכון? דיברתי על אוריינות רפואית. יש גם אוריינות של מכונית. אני לא מבינה מה אתם אומרים לי. חבר'ה, אתם נותנים לי את כל המידע, אתם כאילו אומרים לי, תליה, תחליטי, את רוצה את המרצדס הזה? ואני אומרת, אני לא יודעת על מה אתם מדברים. אנשים, אין לי מושג, אני פשוט לא יודעת. וזה לא קל, וזה לא קל כי אני בכל זאת מחזיקה מעצמי בן אדם אינטליגנט, ומדברים עליה כאן בשפה זרה. אני צריכה להבין את זה, ואני צריכה להגיד, תנגישו לי את המידע. אז עושים את זה, עושים את זה ומנגישים לנו את המידע, בצורה שלפעמים היא קצת יותר מדי מונגשת ומפושטת, בואו נראה איך זה נראה בפרסומת, כי הפרסומות הרי תמיד. אני ממש יכולה להסתכל על זה כל היום. יש לנו עוד 5 דקות. 100%. אז מה למדנו? מה למדנו עכשיו על מרצדס? למדנו שהיא מכונית של ווינרים. למדנו שהיא משאירה את כולם מאחורה. למדנו שרק אנשים ממש מגניבים, אם עדיין אתם מהדור כמוני שאומרים מגניבים, יכולים לנהוג במרצדס. שסתם אנשים לא מבינים את זה. כל הדברים האלה לימדו אותנו דרך סיסטם 1, בצורה מאוד מאוד פשוטה. אני לא מצפה מאף אחד שיעשה פרסומות לרשת נפוצה, אני גם לא חושבת שאנחנו צריכים לקבל את המידע בצורה כל כך פשוטה, אבל אני כן חושבת שאנחנו צריכים להבין איפה אנחנו נמצאים בין הסיסטם 2 הנורא נורא מורכב, הנורא מסובך, עם המונחים שלו, עם השפה הזרה שלו, לבין הסיסטם 1, המאוד רגשי, המאוד פשוט, המאוד נגיש וזמין ומפעיל אותנו, ומשאיר לנו בראש איזה דימוי אחד או שניים שאנחנו נזכור כשנשכח את כל המילים של הסיסטם 2. אז יש לנו כאן אתגר כחולים וכחולות, לחפש את המידע הזה, לבקש אותו, להסביר, להבין לעצמנו שקשה, כי זה באמת קשה, אבל לנסות לקבל כמה שיותר אינפורמציה. אז קבלת החלטות מסתמכת גם על שכל וגם על רגש. יש הרבה מכשולים בדרך להבנה שלנו, וזה לגיטימי וזה באמת בדרך להבנה של כולנו. קל יותר להסתמך על הרגש, אבל זה לא תמיד ייקח אותנו להחלטה הכי נכונה. כדי שנבין, ואולי גם נפעל, צריך להעביר לנו מידע באופן פשוט, ואת כל המידע, שיהיה איזשהו איזון נכון בין סיסטם 1 לסיסטם 2. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, ואני חושבת שההרצאה של דוקטור קרן רגב, שאני מאוד מחכה לה, תבהיר אותו עם זרקור, שבחירה זה דבר קשה, לגיטימי לבקש ולקבל עזרה, גם בכל הדברים שדיברתי עליהם, כמו הבנת המושגים וההסתברות והבחירה עצמה, וגם בהבניה של העדפות שלנו. התחלתי עם ה-deliberate, התחלתי עם ה... תהליך הזה שבניתי וכתבתי עליו לגבי איך לקבל החלטה טובה בשבילי, מה חשוב לי, מה חשוב לי כתליה, מה חשוב לי כמישהי שעושה יוגה, מה חשוב לי בשלב הזה של החיים שלי, שאולי שונה
ממישהו אחר, ואני צריכה שמישהו או מישהי יעזרו לי לעשות את ההבניה הזאת. זה לא יכול לקרות לבד, זה מאוד מאוד קשה, זה קצת יותר מדי. אז כדי באמת להעצים חולים, ובאמת להעצים חולים, זה לא סתם להגיד, טוב, תחליטי, אני מעצימה אותך, אלא לעזור כדי שזה יקרה, צריך לייצר תהליך קבלת החלטות נכון, לתת מידע זמין, להבנות ביחד העדפות, ולבצע בחירה מודרכת במידה שמתאימה לחולה ולחולה, זכותם להגיד, אני יודעת לבד, אני לא צריכה שתגידי לי, זכותם גם להגיד, בואי נחליט ביחד, וזכותם להגיד, אני נורא מבולבלת היום, בואי תעזרי לי, תגידי לי את, מה את חושבת, כי את בכל זאת למדת את זה, את הרופאה, אתה הרופא, בואו תעזרו לי, זה מה שמתאים לי היום, וזה בזה ככה אני רוצה להחליט. אני רוצה מאוד מאוד להודות לכם, ולאחל לכולם הרבה בריאות.